Benachalcha, Ein Shalosh. Ein Mizbar Shalosh. Yesh lecha et? Ken, yesh li. Yesh li keves. Rak keves? Keves? Rak lecha tzon? Rak hafet rak tzon? Lo, lo, ani hafet. Yesh lecha, yesh lecha, shnei kevesim. Lo? Yesh lecha shnei? Nechon? Lo. הוא לא יהיה. הוא פוחד. למה? לא. למה? לא, קלי. הוא עשה שום דבר. הוא לא החליט לעשות עוד. ויבק יהונתן. תשע. הכי קל לי? וגם... עצים. יש לי עצים. עצים. כי... אתה חפץ. הוא לוקח... יש לי. שני עצים. יש לי צום. אני חפץ לקנות אבן וגם חיטה. הוא חפצת לבנות עוד עיר. גם. שים לב, שים לב. זה בראשי? אוקיי. זה לבנה? אין לי. אין. עשר לא טוב, מספר לא טוב, וגם... סליחה. שש? לבנה. אבן או לבנה? אין לי... לבנה. אבנים או לבנות. אין לי לבנות. אני קליטי. טוב. הוא עשה שום דבר. מה? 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 טוב. שבע. גם רק יש לי שבע כרטיסים. שברים. לא. שבע זה מספר אויבים. כמה כרטיסים יש לך? לא, טוב. אני... יש לך לבנה? אני... אם אתה נותן לי לבנה, אני לא שמתי... אני לא אשם? אשים? אני לא אשים... אויבים על מקום שלך, מקומך. גם אני נותן... לבן תחת, מה? תחת אולי זה או... לא, אני... אני חפץ... טוב. נורא. אני... אני חפצתי מאוד מאוד. לוקח. וגם. תקווה. גם. אני הולך מהגיל. אני בונה אתה אוהלי. כי הייתה לי לבנה. וגם אני שם אוהלי שם במקום יפה עם לבנה, בגה, צל מוות. אולי. וגם חליתי. אני עשיתי הרבה דברים. מה אני עושה? מה אני עשיתי? מי ראשון? אתה, עבר, בעבר. בעבר? כן. וישלח איתי את ידו. לא, אתה בעבר. אתה. בעבר, כן. אתה שלחת את ידך לקחת את הגורלות. אתה שלחת אותן לשולחן.
Rahine mamispar kara sheva. Sheva. The ata samaya samachta sam an a ata samachta the ulai ata amarta derovacha la asot nora al mi al hakulam chi o lama lama Yesli Yesli Yeslaha Koah Laas Laavod etha Anshe Hamir Hama Ta Santa Hodam Al Hamakom Ye Hamakom Yohanan Okay. Mm. Who lo samia? Val. Vayden Yohanan. Who lo ish chokma ki ani dibarti elo le ki ani lo samti im hu natanli. Kartis aval hu lo natan hu chetlit lo laasot et hadavar lachen ani samti oyevim lagam echamim lose vach rechen hu amar diru vavo ani as Sanetti, so mani a harog. Ah, to se lo to. Ma mani asiti be vayikto. Vaisa. Vaisa. Rabim Rahim. Vayas. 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 Itai. Vayas. Noraim Rabim. Noraim Rabim. Neged. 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 Sorry. Vayikesh et nafshi. Vayevakesh et nafshi intent to murder vayevakesh et nafsho Laharog, though. Yeah. Top. Vayaharog. Vayeven. Vayevenitai. Rabim. Lo Rabim. Avalo Tov. Rak. Ohel Katan. Zekafa. Lo Tov. Pursuit. Pursuit. Ohel Pursuit. Top. Oh, any Felipe. Tala el ki yesh li harbe tzim be yadai harbe tzim yesh yesh ma ata en ani mishtamash or hishtamashti it sounds so weird hishtamashti ani to hu a Who loas hashuva? Who chafetz? Chafetz laasot devar. Ein lo kartisim tovim.
כשאנחנו מדברים במשפט, אנחנו יכולים להשתמש איפה. והיה זה עם השם עצם. איפה אתה, איפה אוכל, איפה... זה... איפה שם עצם, אבל היה משפט. לא, איפה משפט. איפה משפט. אני חושב. אני לא... אינני יודע בדיוק, זה חוק, זה חוק תמיד לעולם, או... במשפט. זה חתול. חתול, זה לא משפט. זה שמעצם. רק חתול שם, משפט. זה, אוקיי. חתול, וגם שם, אוקיי. חתול אוכלת גב. משפט. טוב. זה משפט. זה... הבתים הגדולים. זה לא משפט. הבתים גדולים. טוב. מה אני עושה עכשיו? אין לי כרטיסים טובים. שתי אבנים. שתי אבנים. אתם חפצים לחסור אותי? Or me? No. יש לי הרבה כרטיסים, יש לי הרבה דברים בידי. טוב לך. What's attitude in biblical Hebrew? יחס? זכור, הם קליטי. הם רואים אותנו. שלום. כן. מה אנחנו עושים עכשיו? אוקיי, מה אנחנו עושים? לא, אמרת. זה מה שלי?
Ata. Kaliti. Ata. Hishlachti al mispar kamesh. Oh, ani chashab. Sicha. Chashabti she ata. Aval. Yes. Ma ze. Ma ze. Tov be'enai. אני נותן לשולחן ארבעה, את סים, ואני לקחת כיתה אחת, ואני... רק שלוש. אני בונה עיר. עיר עוד. אני עבדכם, כי אני מבבל, ואני רק עבד. אתם אדוני. טוב, בעבר, מה הוא עשה? אין לי, אני לא יכול. אתה. ברוכים הבאים, אדוני, לאיזנגרד. מה הוא עשה? יונתן, אתה בנית את עיר גדול אל השמיים? לא, גדול, לא גדול, עיר גדולה אל השמיים. מגדל. שמה בבל? לא! אני מבבל! רבים דברים על השולחן. ויפלו הגורלות על השולחן, על מספר 6, ויבר יונתן את ארו במקום יפה, ליד הרים וליד בינות דשא ואצל סדום. לא טוב בעיניי, ובעיני אדוני. בתוך האי. זה לא אי בודד. יש הרבה אנשים. טוב. אולי אי הוואי. אי הוואי. מה? טוב.
Oh no, Kamesh. Say Loto. Loto. Yeah, I don't know. Who lo asar lecha chesed? Love. Gam. אני חוסר ארבעה כבשים תחת ארבעה? מה יש לך? יש לך לבנה? אני צריך לבנה. יש לי איש מלחמה? לא, אתה עשית כן. אני לא יכול להזיז. יש לי אותם. רק זה? עומר. עומר לך לא טוב. עומר לי לא. זה, יש לי, אה, כן, זה אותו דבר. אבל זה טוב, זה מקום טוב, אולי אתה שמתי את הפלשתים? לא, אבל אני חוסר, כן, יש לי רק, כן, רק. ארבעה כבשים או ארבעה צוני? תחת לבנה, ואז אני בונה דרכי, את דרכך, וגם קליטי. מה אני עושה? מה אני עשיתי? או אני? בעבר אתה. לא, בעבר אתה. לא, אני... לא? אני מתרגם הרבה זמן בעבר. כן. אני לא מתרגם בעיתון. למה? אתה... אתה בעבר. מה עשיתי? אתה... הרגת את כל הכבשים, לא, כבשיך? אני, לא, אני חסרתי. חסרתי? כן, חסר או חוסר. אני לא יודע. אולי זהב. לא. לא. מה? סקר. לא. היזבח? לא, אני לא זבחתי. זבחת את כל הכבשיך תחת לבן אחד. כן. ובנית את דרכה. רגע. אני סוחר. To trade. סוחרתי. סוחר כבשים תחת? אולי, אני לא יודע. בדיוק. אני חושב שאני צריך לומר, יהי היום ביזבח איתי את צונו לבעל לקחת לבנה אחת לבנות, מה אתה לבנות? לבנות את דרכו. ויראו כל אנשי העולם, והנה הם לא צמחים. והנה טוב ובוהו בלבו. לא, אני לא רע.
No, ani saharti. Ani saharti. Lo zavachti. Will I in Zman Rav? Shmone. Do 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 do. Oh, yeshli, ochel, ochel chadash. Ochel chadash. Ohel. Ohel. Yes, look at Ohel Kadash, and you know, and then you there. Ohel. Oh. Say not all. In the. So, Bevar ata banita Ohel Kadash. Betoch. בתוך יעל ובתוך הרים ובתוך שדות. וגם יש הרבה אומרים בשדותיך. ויבן יוחנן את אוכלו החדש לא, טוב, מה הבעיה? טוב, מה עוד? אין עוד, אין עוד ארבע לא, לא כמה? ארבע וגם עץ. הוא לקח הרבה דברים בידיו. אולי אני בונה ברידג'. או כי איך אומרים מיינקראפט? אני אין אני יודע בעתיד אני חולם אני חפצתי לשחק מיינקראפט בעברית עם אנשים אחרים אבל אין לי כסף לקנות מיינקראפט אתה צריך לקנות? כן. מיינקראפט, yes, חמש דולרים. יש? חמש דולרים? לקנות... אני חושב שאולי המשפחה שלי קנתה אותו לי. ויפלו גורלות. אוהו. מה? עשר, סליחה. עשר. מה זה? מה זה? תן? עשר. תן לי, תן לי, כן. זה במקרא. מה זה? יש לכם יש לכם כבשים או לבנות רק צאן אחד אולי אתה חפצת לסחר לסחור
Ravanim. But Hafetz Latet. Ulay ani ani eten lecha etz vechita tachat shne ashte avanim. Ein lecha ata lo yechol livnot. Yeah. Od ir akshav or ata. No, tachat shtei avanim. Shtei avanim. Lo tachat kevescha. Or kivscha. Kita ve ma. Ve etz. Nisarik. Lalaket. Bye. אנחנו אותם דברים, אותם אנשים, the same man. אנחנו אולי אחרים. כי יונתן הראשון, אני אחרון. אחרון. לא, אני אחרון. כי אתם אדוני. ואני עבדכם. כי יש לי שני אולי מה זה? שבע. מה המצחק? כמה כרטיסים יש לך? טוב. הבסדר. טוב. כל בסדר. אולי פה. טוב. וגם שני... מה זה? יש לך... לא! אנחנו... מה הם עושים? טוב! טוב! ואנחנו קלים... לך, ואוכלים אלה, ל... אתה צריך אני צריך לעשות עוד דברים.